באנו היום מול עיריית חיפה כדי לדרוש מהעירייה להכריז על מצב חירום אקלימי. בחיפה יש המון זיהום בגלל המפעלים, ואנחנו רוצים שהעירייה תחליט על מצב חירום אקלימי כדי שנוכל להתחיל לשנות פה משהו. אנחנו רוצים שהעירייה תתחיל להשקיע יותר באנרגיה ירוקה, בתחבורה ציבורית. אנחנו רוצים, דרך זה שהעירייה תכריז על מצב חירום אקלימי, אנחנו רוצים ש... המדינה תכריז על מצב חירום אקלימי, אנחנו חושבים שחיפה היא עיר גדולה מאוד בארץ ויש לה המון השפעה, ואחרי יבוא המון עיריות נוספות ואחרי זה תגיע המדינה.